אנחנו צריכים להעניק את המדינה הזאת. זה צריך להיות זוג חזק, עוצמתי, מפותח. העם הזה צריך להיות שונה לגמרי ממה שהוא היה עד עכשיו. עד היום מנהיגו את האומה הזו רק גברים, והנרטיב שהוא שלט כאן הוא נרטיב שהוא מאוד כוחני, מאוד טסטוסטרוני. הוא לא בשביל האזרחים, הוא לא בשביל האדם, הוא בשביל השליטה, בשביל הכוח, בשביל הכסף והמניפולציות, בשביל הניצול של בני אדם, ניצול שהוא אנרגטי. אנחנו בכלל לא יודעים מה עומד מאחורי הקיום שלנו. התעוררות הגדולה שתהיה פה, תביא את האנשים להסתכל על עצמם ולשאול את עצמם האם השלום הפנימי קיים בהם, והאם הם רוצים שלום, כי שלום נעשה קודם כל מבפנים, קודם כל שאתה סולח לעצמך, ואז מוכן באמת לסלוח לאחרים. אבל מתי השלום הזה מגיע? כשאנחנו שנייה לפני המוות מתחננים בפני אלוהים, אלוהים, תעזור לנו! שימו לב, כולם מתפללים, פתאום יש הפרשות חלות, נשים מדליקות נרות, מבורך, מדהים, אני בעד האלוהים, האלוהים שוכן בי, והאלוהים מדבר דרכי עכשיו אליכם. אבל יש אלוהים אמיתי, יש אלוהים מזויף. אלוהים מזויף בא אליכם כלפי חוץ ונותן לכם מידע, ומאכיל אתכם להאמין שהוא האלוהים. האלוהים הפנימי מדבר אליכם בתוך הראש. זה האלוהים הפנימי. כל פעם שאתם מסתכלים במראה, זה אלוהים. הכל זה אלוהים. אם תסתכלו במיקרוסקופ, תראו חלקיקי אור, תראו חלקיקי אטום, שמה שמחבר אותם זה אנרגיה, בין אם זה החמאסניק לבין אם זה היהודי. עכשיו ששני הצדדים יבינו את הקונספט הזה, אז יגיע השלום. אבל כל עוד אנחנו ממשיכים ליפול למלחמות ונמשיך להיות בכעסים ונמשיך להאשים את כל העולם בגלל הסכמי אוסלו, בגלל המערכניקים, בגלל הליכודניקים, בגלל הימין, בגלל השמאל, זה לא יביא אתכם לשום מקום. אם אתם עובדים אלוהים ובו בעת מאשימים את כל הסביבה בתוצאה של מה שאתם חווים סביבכם, אתם לא עובדים את האלוהים האמיתי, אתם קורבן. וקורבן יכול להיות רק איפה? בביתו של השטן. של השטן יש המון קורבנות.